שלום וברוכים הבאים לבריינפופ. לתלמידי ומורי האנגלית בחטיבות הביניים אנחנו מציעים שני כיוונים של הוראה ולמידה. כיוון אחד באמצעות אתר בריינפופ ELL, ובו אנו שמים דגש על דקדוק ואוצר מילים חדש. הכיוון השני הוא באמצעות סרטוני בריינפופ באנגלית, ובו אנו שמים דגש על חשיפה לאנגלית ברמה גבוהה יותר והבנה משמיעה. בואו נתחיל עם סרטוני אנגלית בבריינפופ. בדף הבית שלנו תמצאו כפתור ובו תחום הדעת אנגלית. נלחץ עליו ונגיע לדף התחומים שלנו באנגלית. נלחץ על התחום שנקרא enrichment, העשרה. כאן נמצא סרטוני בריינפופ רבים בשפה האנגלית ובמגוון נושאים. אנו מציעים למעשה להשתמש בהם כטקסט דיגיטלי לימודי. בואו נבחר למשל את הביטלס. זה דף נושא של הסרטון. במרכזו נמצא את הסרטון על הביטלס שאורך כ5 דקות. בואו נראה חלק קצר ממנו. Oh, right. Maybe we should answer a letter instead. Dear Tim and Moby, my dad listens to an old band called the Beatles. Can you tell me a bit about them? From Sophia. נעצור כאן. שימו לב שניתן להגדיל את המסך, לשלוט בקצב, במהירות, בהאטה של הדיבור, להשתמש בכתוביות או ללא כתוביות. יש כל כך הרבה דרכים לעבוד עם סרטון כזה בכיתה. אנחנו יכולים להשתמש בכתוביות או לבחור להוריד אותם כדי לתרגל הבנה משמיעה. אנחנו יכולים לתת לתלמידים משימות צפייה מגוונות, לכוון אותם, למצוא שמות של ערים או מספרים שמוזכרים בסרטון, ועוד. כדי לתת לכם רעיונות נוספים, הכנו עבורכם מערכי שיעור. נלחץ על המשאב ההוראה שנקרא lesson plan. שימו לב שיש כאן שתי לשוניות. בלשונית הראשונה תמצאו מערך שיעור ייעודי לנושא הביטלס. תמצאו כאן הרבה רעיונות לעבודה עם התלמידים בכיתה, תוך שימוש מושכל בסרטון ובשאר התכנים שאנו מציעים. תוכלו לראות למטה דפי עבודה מוכנים לעבודה עם התלמידים בכיתה. בלשונית השנייה נמצא מערך שיעור גנרי לעבודה עם סרטון בריינפופ בכל נושא, בין אם זה ענף פרנק, בסקטבול או בולינג. נחזור לעמוד הנושא שלנו. פה תמצאו חידון, הכולל 10 שאלות על הסרטון. תוכלו לענות על החידון ולקבל משוב מיידי, תוצאה וציון השאלות כאן, או להשתמש בגרסת ההדפסה כדף מלווה צפייה. נחזור לדף הנושא. יש לנו גם מאגר שלם של שאלות ותשובות בנושא הביטלס, באנגלית כמובן, ויש עוד הרבה מאוד דברים שאני יכולים להראות לכם, אבל אנחנו רוצים להראות לכם גם את בריינפופ ELL. נלחץ על החץ הקטן למעלה ונעבור לבריינפופ ELL. זה עמוד הבית. כאן תוכלו לראות חלוקה ל3 רמות, level 1, level 2 ו-level 3. הרמות המתאימות לחטיבות הביניים הן חלק מ-level 2 ו-level 3. נשתמש באינדקס כדי להתבצע ולהתאים את התוכן לנושא הנלמד בכיתה. נלחץ על level 3. כאן אתם יכולים לראות שלכל level יש 6 יחידות לימוד, ובכל יחידת לימוד יש 5 סרטונים. בואו ניכנס לדוגמה ליוניט 5, ל-lesson number 3, third conditional. זה דף של שיעור. כל דף של שיעור הוא בעלי מבנה זהה, אך כמובן שהתוכן בהם משתנה לפי נושא הסרטון. בכל שיעור אנחנו מציגים בין 12 ל-15 מילים חדשות, וגם נושא דקדוקי חדש, אשר באים לידי ביטוי באזורי התוכן השונים בדף. במרכז הדף תמצאו סרטון אנימציה, שמורכב למעשה מ3 סרטונים שונים. סיפור מרכזי עלילתי שעושה שימוש במילים החדשות, ובנושא הדקדוקי החדש. סרטון נוסף שמציג רק את אוצר המילים, וסרטון שמציג רק את הנושא הדקדוקי. מלבד הסרטון, אנו מציעים עוד 8 אזורי תוכן שתומכים בתכנים, ומה שמיוחד בבריינפופ ELL זה שהכל נעשה מתוך הקשר לסרטון. אזורי ה-Flash Word ו-Word to Play מציעים חיזוק לאוצר המילים הנלמד. ב-Hear It Say It שם דגש על הבנה משמיעה, על הגייה נכונה ומבטא. את הקוויז, החידון, אפשר לעשות עם התלמידים בכיתה, ובו שאלו גם על אוצר המילים החדש וגם על הנושא הדקדוקי החדש. ב-Read It תמצאו פעילויות לחיזוק מיומנויות הקריאה, וב-Write It תמצאו משימות לתרגול כתיבה, והכל כמובן מתוך הקשר למה שהתלמידים ראו בסרטון, וזה רק על קצה המזלג. אתר בריינפופ ואתר בריינפופ ELL מציעים כל כך הרבה בנושא האנגלית.
אתם מוזמנים להתנסות ולהיכנס עם פרטי הקלישה שקיבלתם ולהתרשם בעצמכם. להתראות.